לקראתך.
הים, שכולם יודעים, והיא עוקד במאה הקד והמזבח. אמר לאברהם, אדון שמיים, אל תשלח יד אל שמי שוריים, שובו לשלום, מלכי מחניים. זה המקום שאנו נמצאים בו, במקום הזה ראה עקידת יצחק. המקום הזה הוא קודש, קדוש מראשית הבריאה. כאן נמצאת האבן שממנה הוסתה את העולם ונוצר מהאדם הראשון. אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו ונכנסים להר המקודש, הפאר והמוגר שלפניכם. תוכנן בחשיבה רבה לצד ארון הקודש המיוחד המדמה את הקנה הבוער בראש אל מול האש של מקדש שעליו חרוטים פסוקי שיר שירים באומנות מיוחדת. בטוח שתפילה שנתעת במקום הזה נשמעת ביותר. ולברך אתכם בשמי ובשם רעייתי חיים בבדיקת Bye.
ביד כולם ביחד, נעשה ברכת כהנים. זה אשתו. אשתו היא כבר קורתה, בלי בלעד הזה. וידבר, אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואת בניו לאמור. כל תברכו את בני ישראל, אמור להם, יברכך.